ועכשיו הגענו לחלק האחרון של השיעור, החלק שעוסק בסוגיה שנקראת linkage. אז בעצם אנחנו ראינו שקל מאוד לחשב מרחק בין שתי נקודות. אנחנו משתמשים הרבה פעמים במרחק קוקלידי, יכול להיות גם מרחק מנהטן, אין שום בעיה. אבל מה קורה כשאנחנו רוצים לחשב מרחק בין נקודה לאיזשהו ישות שבנויה על מספר נקודות, או בין שתי ישויות, בין שני קלאסטרים? וזה בעצם שאלה לא כל כך טריוויאלית. למעשה אנחנו יכולים להתייחס לכל ישות בתור נקודה חדשה. אבל השאלה היא איך אנחנו מחשבים בצורה המדויקת ביותר ואיזה אפשרויות יש לנו, ולאפשרויות החישוב של המרחקים בין שני קלאסטרים או בין נקודה לקלאסטר קוראים מה שנקרא linkage. וכמובן יש לנו מספר דרכים לחשב linkage. הדרך הפשוטה ביותר והאינטואיטיבית ביותר זה אותה דרך שעשינו בסרטון הקודם. זה נקרא average linkage. average linkage יגיד את הדבר הבא. המרחק בין שתי קבוצות של נקודות, שתי ישויות שמורכבות כל אחת ממספר קבוצות, יהיה המרחק בין הממוצעים של כל אחת מהקבוצות. זה די פשוט וזה אפילו די אינטואיטיבי. דרך אחרת לחשב linkage או לחשב מרחק בין נקודה לקבוצה או בין שתי קבוצות נקראת ה-single linkage. single linkage, ההגדרה שלו אומרת שהמרחק בין שתי קבוצות יהיה המרחק בין שתי הנקודות הקרובות ביותר בכל אחת מהקבוצות. כלומר, אנחנו מדברים על הקשר הקצר ביותר, שתי הנקודות הקרובות ביותר. זה הרבה פעמים גורם ויוצר איזה שהם קלאסטרים שהם יותר רופפים. נדבר על זה ממש עוד רגע. בואו נראה דוגמה לדבר הזה. אם אנחנו מדברים על single linkage ויש לנו 6 נקודות, 6 דגימות, אז דבר ראשון, עוד לפני הלינקג'ים, אנחנו מחשבים את המרחקים בין כל נקודה אחת לשנייה, ובעצם תמיד אנחנו מחברים את שתי הנקודות, את שתי הישויות הקרובות ביותר. אז במקרה הזה, אנחנו יכולים להתחיל עם שתי הדוגמאות משמאל, שהן בעצם הכי קרובות. בהמשך אנחנו נחבר במקרה הזה את שתי האמצעיות, אחר כך את שתי הימניות. אין שום קשר לקבוצות, כי בעצם כרגע הנקודות הן הכי קרובות אחת מהשנייה. אבל עכשיו נשאלת השאלה את מי אנחנו מחברים. את השמאלית עם האמצעית, את האמצעית עם הימנית, או את השמאלית עם הימנית. ובשביל זה אנחנו צריכים לראות מה הייתה הגדרת הלינקג' שלנו. במקרה הזה אם כתוב לנו שזה single linkage יגיד, המרחק בין כל שתי קבוצות זה המרחק בין שתי הנקודות הקרובות ביותר בין שתי הקבוצות. כלומר, בין השמאלית לאמצעית, המרחק הוא בין שתי הנקודות האלה שהוא 3.5. בין האמצעית לימנית, המרחק הוא בין שתי הנקודות הקרובות ביותר שהוא 3 סנטימטר. כמובן שצריך, למרות שזה ברור לנו שהן רחוקות, גם לחשב בין הימנית לשמאלית. במקרה הזה, בין שתי הנקודות האלה יצא 8 סנטימטר. זאת שיטת חישוב הלינקג'. השלב הבא הוא השלב שבו אנחנו בוחרים או מאחדים את שתי הקבוצות הקרובות ביותר, שבמקרה שלנו זה 3 סנטימטר. כך עובד הסינגל לינקג' ובסופו של דבר אנחנו מחברים את כל הקלאסטר ומקבלים רכיב כשירות אחד. לעומת הסינגל והאברג' שהם יחסית אינטואיטיביים, שיטת הלינקג' השלישית נקראת complete linkage. complete linkage אומרת את הדבר הבא. אנחנו מחברים בין שני קלאסטרים את הנקודות דווקא המרוחקות ביותר בין קלאסטר אחד לקלאסטר השני. אוקיי? כלומר, זה קצת פחות אינטואיטיבי, כי בעצם אנחנו מדברים על הקיצוניים שנמצאים בכל נקודה, אבל יש לה complete linkage, יש הרבה דברים טובים וחיוביים, והוא יוצא לנו יופי של קליסטור. בואו נחזור לאותה נקודה ולאותה דוגמה, ונראה איך אנחנו משתמשים ב-complete linkage כדי לחבר אותה. אני מזכיר, למרות שאנחנו מדברים על הגדרה של לינקג' של הנקודות המרוחקות ביותר, תמיד האלגוריתם יפעל לפי הנקודות הקרובות ביותר. תתחיל כמובן עם נקודות, כמו שראינו, השמאליות, האמצעיות והימניות, ועכשיו הוא ישאל את עצמו את מי אנחנו מחברים. איך לדעת איך אנחנו מחברים את מי? אנחנו צריכים להסתכל על הנקודות המרוחקות ביותר בין כל שתי קבוצות. זאת אומרת, במקרה הזה, כדי לראות מה המרחק בין הקבוצה האמצעית לימנית, אנחנו מחברים את שתי הנקודות המרוחקות, שזה הימנית ביותר בימנית והשמאלית ביותר בשמאלית. כדי לחבר את השמאלית והאמצעית, אנחנו מדברים על הימנית ביותר במרכזית, והקיצונית הנמוכה ביותר בשמאלית, וכמובן, כדי לראות מה המרחק בין הימנית לשמאלית, אנחנו בעצם מסתכלים, זה 9.5 סנטימטר בין הכי מרוחקות.
אז שוב, זאת שיטת הבחירה וההגדרה של המרחקים. once יש לנו את זה, אנחנו חוזרים לאלגוריתם המקורי שאומר, תמיד תחבר את הנקודות הקרובות ביותר, שבמקרה הזה, הישויות הכי קרובות ביותר, זה בעצם אלה שנמצאות במרחק 4.5 סנטימטר, רק בסוף תחבר את הכל לכדי רכיב כשירות אחד. בואו נראה דוגמה נוספת, במקרה הזה יש לנו 5 נקודות במרחב, מתחילים עם סינגל לינקג', כמובן שבהתחלה אין שום סיבה או צורך להשתמש בלינקג' כי אין לנו בכלל קבוצות. אז אנחנו בעצם קודם כל מחברים את הנקודות הקרובות ביותר, במקרה הזה שחור ואפור, אחר כך מבחינתנו הכי קרובות זה אדום והצהוב, ועכשיו נשאלת השאלה, את החומה, האם לחבר לימנית או לשמאלית? לשם כך אנחנו רואים מה שיטת הלינקג'. במקרה הזה הלינקג' הוא סינגל, כלומר אנחנו הולכים לדבר על הדוגמאות הקרובות ביותר בכל אחת מהקבוצות, ולכן ההגדרה היא בעצם, החישוב הוא בעצם בין החום לאדום, שהאדום הוא הקרובה ביותר לחום מבין אדום צהוב, ובין החום לאפור, שהאפור הוא הקרובה ביותר מבין האפור שחור. זה 3 וזה 4, ושוב האלגוריתם אומר, תמיד נחבר את הנקודות הקרובות ביותר, או הישויות הכי קרובות. במקרה הזה, השחור יתחבר לאדום צהוב. כמובן גם צריך להסתכל גם על המרחק בין הישויות של הקלאסטרים, שבמקרה הזה הוא המרחק הגדול ביותר, ולכן לא נחבר אותו. אז שוב, חיברנו את החיבור הכחול בין החום לאדום צהוב, ובסוף את כולם לכדי רכיב כשירות אחד. מה שאנחנו עושים, כמו שאמרתי, על הדרך אנחנו בונים גם את הדנדרוגרמה. הדנדרוגרמה זה איזשהו מסמך היסטורי שמספר מה עשינו, מה היה התהליך. קודם כל חיברנו אדום צהוב, או בעצם במקרה הזה שחור אפור, אחר כך אדום צהוב, הגשר קצת יותר גבוה, ואז את החום חיברנו לאדום צהוב, ורק בסוף חיברנו את כולם לרכיב כשירות אחד. זאת הייתה הדוגמה של הסינגל לינקג'. בואו נראה בדיוק את אותה דוגמה, רק הפעם נדבר על ה-average linkage, ושוב התחלנו קודם כל בנקודות ללא שום קשר ללינקג', שחור אפור, אדום צהוב, ושוב נשאלת השאלה, את החום, האם לחבר לשחור אפור או לאדום צהוב? לשם כך אנחנו רואים על average linkage, כלומר אנחנו צריכים להסתכל על המרחק הממוצע של הנקודות בכל אחת מהישויות, בכל אחת מהקלאסטרים, ולכן אני בעצם מודד את המרחק בין החום לממוצע של האדום צהוב, בין החום לממוצע של השחור אפור, וגם בין הממוצעים שחור אפור לאדום צהוב, ואחרי שעשיתי את זה אני רואה שהמרחק הקצר ביותר זה המרחק השחור בין החום לשחור אפור, שזה 3.8, ואותו אני מחבר. ושוב אני בונה את הדנדרוגרמה, שאומרת קודם כל חיברתי שחור אפור ואז אדום צהוב. עכשיו במקרה הזה חיברתי את החום קודם כל לשחור אפור, ובסופו של דבר היה לי את רכיב הכשירות המלא. שימו לב שאם אני הולך לדנדרוגרמה ואני חותך אותה בחלק העליון, אני אקבל שתי קבוצות, את האדום צהוב ואת השחור אפור חום. אם אני אחתוך אותה יותר למטה, אני אקבל 3 קבוצות, שזה שחור אפור, קבוצה ראשונה, קבוצה שנייה חום, קבוצה שלישית צהוב אדום, וכולי וכולי. איך עובד ה-complete linkage? מאוד דומה לדוגמה הקודמת. התחלנו קודם כל עם שחור אפור ואז אדום צהוב, ואז כדי למצוא את המרחקים בין הקבוצות, אני עושה משהו קצת שונה. אני מסתכל על הקבוצות, ובעצם על המרחקים בקבוצות, על ידי כך שאני מסתכל על הנקודות המרוחקות ביותר. כלומר, החום היא הכי מרוחקת לצהוב. כלומר, אני צריך למדוד ממש את המרחק מלא, לכן זה נקרא complete. החום מבחינת שחור אפור היא יותר רחוקה מהשחור מאשר האפור. אבל ברגע שעשיתי את זה וחישבתי את כל המרחקים, אין שום בעיה, אני פשוט ממשיך מחשב, או בעצם מחבר את הנקודות הקרובות ביותר, שזה ה-4-2, שזה חום עם השחור אפור, ואחר כך את כל השאר לידי רכיב כשירות אחד. וגם פה אני עושה בדיוק את אותו דבר מבחינת הדנדרוגרמה. קודם כל, שחור אפור חוברו, הבאים בתור קצת יותר גבוה, אדום צהוב, ואז החום חובר לשחור אפור, ואז היה לנו רכיב כשירות אחד מלא, וגם אותו אני יכול לחתוך בגבהים שונים. אז כמו שראינו, שיטות שונות של לינקג' ייתנו לנו בסופו של דבר קלאסטרים שונים. מה שכן אני יכול להגיד, שימו לב, הסינגל לינקג' ייתן לנו בדרך כלל קלאסטרים רופפים, פחות קוהרנטיים, פחות מלוכדים, לעומת הקומפליט והאברג'. אבל לפעמים דווקא הסינגל לינקג' ייתן תוצאות שיהיו יותר רלוונטיות עבור הפרויקט שלכם.
בואו נדבר קצת על יתרונות וחסרונות של אלגוריתם ההיררכיקל קלאסטרינג. היתרונות הם קודם כל שלא צריך לחשוב מראש על מספר הקלאסטרים הרצוי, לא צריך לחשוב על ה-K, פשוט לחתוך את העץ. אחרי שעשינו את כל התהליך אפשר בעצם לחתוך את העץ במקומות שונים ואז לקבל בעצם מספר שונה של קבוצות. אלגוריתם הקלאסטרינג ההיררכי, אלגוריתם שעושה הרבה שכל ומאוד הגיוני בהרבה מאוד תחומים, ובנוסף האוטפוט שלו הוא האוטפוט מאוד אינפורמטיבי, הוא נותן לנו גם את הקבוצות, גם את המרחקים בין כולם, וזה משהו שיכול לעזור בניתוחים שלנו. מבחינת החסרונות, מאוד מאוד איטי. אנחנו עושים המון חישובים, כי כל פעם אנחנו צריכים לעדכן את הטבלה, את אותה טבלה של מרחקים. זה יכול לקחת הרבה מאוד זמן, בטח כשאנחנו מדברים על דאטה מאוד מאוד גדול. דבר נוסף, במקרה הזה יש לנו הרבה החלטות. החלטה ראשונה מה יהיה ה-distance metric. החלטה שנייה מה יהיה ה-linkage, שהוא משהו שייחודי רק לאלגוריתם הזה. ובנוסף יש לנו את ההחלטה של איפה לחתוך את העץ, שזה בעצם החלטה שמקבילה להחלטה של בחירת ה-K באלגוריתם ה-K-means. לאלגוריתם ההיררכיקל קלאסטרינג יש הרבה מאוד שימושים, הרבה פעמים יש לנו שימושים אבולוציוניים שמראים לנו איזה בעלי חיים דומים אחד לשני, או במילים אחרות, באיזה שלב באבולוציה הבעלי חיים התפצלו זה מזה. למשל, אם נסתכל על משפחת החתוליים ונסתכל על כל מיני תכונות של אותם אורגניזמים, של אותן חיות, נראה שמי שהכי דומה זה האריה והנמר, ולעומתם החתול הוא הכי רחוק מכל שאר הטורפים היונקים הללו, החתוליים כמובן. אפשר להסתכל על דנדרוגרמה בצורה כמו שראינו, הצורה המרובעת, כמו שראינו גם כשבנינו אותה, היא יכולה להיות שוכבת, יכולה להיות עומדת. אפשר להסתכל גם על דנדרוגרמות משולשות, או אפילו דנדרוגרמות עגוליות, שבהם אין התחלה או סוף, בעצם כולם מבחינתנו הם רלוונטיים, וזה אין איזשהו משמעות למי נמצא מעל ומי נמצא מתחת. זאת היא דוגמה למשל לדנדרוגרמה של עץ פילוגנטי, עץ אבולוציוני של כל בעלי החיים. אוקיי? אז אנחנו מבינים שבעצם במקום הצורה הריבועית יש לנו צורה משולשת, ואנחנו רואים נניח במקרה הזה שמי שנמצא הכי קרוב אחד לשני זה הלטאות והנחשים שמאוד קרובים אבולוציונית אחד לשני. אחריהם התור מי שדומים זה הזוחלים והקרוקודילים עם הציפורים, הם בעצם צאצאים של דינוזאורים וכו' וכו'. ומה שאפשר לעשות זה לחתוך את העץ בכל מיני מקומות ולראות שחיתוך העץ יש לו גם משמעות. למשל, אם אני חותך את הענף של היונקים, אני רואה שרק פה התפתח שיער, בעוד שלשאר בעלי החיים אין שיער. עץ פילוגנטי אחר, למי שלמד ביולוגיה, עץ החיים, שמחלק אותנו לארכאיות, בקטריות ויוקריוטים. עוד דוגמה חביבה לעץ דנדרוגרמה עגול, שמדבר על איזשהם קשרים בין פרפרים. ואפשר להפעיל את אלגוריתם ההיררכיקל קלאסטרינג גם עבור אימג'ס. במקרה הזה, צילום חתך מוח. ככל שאנחנו בעצם יורדים יותר נמוך בעץ, בדנדרוגרמה, ואנחנו חותכים, אנחנו מקבלים יותר ויותר קבוצות. שימו לב, החיתוכים עושים הרבה מאוד שכל. למשל, החיתוך הראשון הביא אותנו לחלוקה בין שתי אונות המוח, אחר כך יש אזורים נוספים וכו'. כמובן שיש כאן בעיה, כי על הדרך, האלגוריתם לא יודע מה המוח ומה הרקע, וגם את הרקע הוא חילק לחלקים, קצת מוזר, אבל עדיין עושה הרבה מאוד היגיון מבחינת החלוקה בתוך המוח. לסיכום החלק הזה של קליסטור היררכי, קליסטור היררכי זה אחד מהאלגוריתמים הכי יעילים והכי שימושיים בעולם הקלאסטרינג. אנחנו מדברים על אלגוריתם שהוא אלגוריתם איטרטיבי, ובמקרה הזה כל פעם הוא בוחר את שני הנודים הקרובים ביותר, ובעצם מאחד אותם לכדי ישות חדשה, ועל הדרך הוא בעצם בונה את הדנדרוגרמה שעוזרת לנו לחלק לקבוצות. החיתוך של הדנדרוגרמה מאפשר לנו אותו חיתוך של קבוצות, חלוקה לקבוצות, ולכן הוא מאוד משמעותי. ודבר נוסף שייחודי לאלגוריתם הזה, זה שבחירת שיטת הלינקג' היא משמעותית כדי למצוא ולבנות את עץ ההיררכיה, או את החלוקה הטובה ביותר לקבוצות.